כעת אנחנו הולכים לראות משהו שנקרא sections. section זה חלק שאנחנו יכולים לשלב בתוך ה-layout הכללי, אבל מי שמגדיר איך נראה החלק הזה, זה ה-view שאליו אנחנו גולשים. בואו נראה מה הכוונה. נניח שיש לנו כאן מודל אדם, יש לו first name ו-last name. כמו כן, יש לנו את ה-layout הכללי, שמגדיר את הרנדר בדי, איפה המידע של הוויו הולך להשתלב, ויש לנו את הוויו סטארט, שמגדיר עבור כל הוויוז, לקחת את הלאוט שלהם בדיוק מהלאוט הכללי. בואו נוסיף קונטרולר. יש לנו פה קונטרולר עבור האנשים. פונקציית אינדקס, אנחנו רוצים לקבל אנשים. אז יש לנו פה ליסט של פרסון. נגדיר בתוכה מספר אנשים. זה בן אדם אחד. נגדיר עוד בן אדם. ויש לנו כרגע ליסט עם סך הכל שני אנשים. נשלח את הליסט הזאת לתוך ה-view וניצור לנו view. נגדיר שהטיפוס הוא מרחב שמות sections, בתוך models יש לנו person. אוקיי. עכשיו בוא נניח שאנחנו רוצים להציג את ה-view עצמו, כלומר המידע שהדף מציג זה האנשים עצמם. אז בואו נלך על ידי for each, person, נגדיר כאן using למעלה, שלא נצטרך לרשום את זה שוב. זה מרחב השמות. וכעת אנחנו יכולים שוב לחזור על הפקודה. person p in model, נציג p נקודה first name, נראה תשורה, ונציג p last name. ויש לזכור שאנחנו בליסט של person. בואו נגלוש לדף. ונקבל את הרשימה. נרד פה שורה בין כל אחד. נרפרש. יפה. פה לא צריך לרדת שורה. אפשר לשים פה ספן ריקה. טוב, מה זה סקשן? סקשן זה בעצם חלק שאנחנו מגדירים בלייאוט, בכל לייאוט שהוא. ואנחנו יכולים להגדיר מה נמצא בתוך הסקשן, בתוך הוויו עצמו. בואו נלך ללייאוט, ונראה שיש לנו פה את הרנדר בדי. יכול להיות מצב שאנחנו אומרים, רגע, אנחנו רוצים שכאן יהיה התוכן המרכזי שיש לוויו. אבל בנוסף, אנחנו רוצים שכל ויו יגדיר את הכותרת שלו, והכותרת שלו צריכה להיות כאן, כאשר יש לנו איזה קו הפרדה, שאנחנו רוצים בכל ה-views שלנו, בין הכותרת לבין ה-body, וזה התוכן של ה-view. הקו הפרדה הזה חוזר בכולם, ולכן רצוי שהוא יהיה ב-layout הכללי. אבל גם ה-view צריך להגדיר את הכותרת, וגם ה-view צריך להגדיר את ה-body. ולכן יש לנו פה ב-MVC אפשרות לשלב משהו שנקרא section. זה מתבצע על ידי הפקודה render section. כאן אנחנו נותנים לה בדיוק איזה חלק הוויו חייב לשלב בדיוק במקום הזה. בואו נקרא לחלק הזה header.
זאת הכותרת הכללית שאנחנו רוצים שהview ישלב. כעת מה שנשאר לנו לעשות זה ללכת לview ולהגדיר מהו החלק שהוא אמור לשלב בדיוק במקום הזה. אז בואו נחזור לview. זה לא משנה איפה בview אנחנו מגדירים את זה. בואו נגדיר את זה פה.